אז לכבוד הבחירות הרביעיות, באנו לעשות קצת סדר ולספר איך הגענו ללופ הזה של בחירות כל חצי שנה, ומה יכול למנוע מצב כזה בהמשך. מוכנים? הכנסת ה-20 מתפזרת אחרי משבר קואליציוני סביב חוק הגיוס ויוצאים לבחירות לכנסת ה-21. לאחרי נתניהו נכשל בהרכבת הממשלה, דואג לפיזור הכנסת וככה מונע מהנשיא הזדמנות להטיל את הרכבת הממשלה על חבר כנסת אחר, ואנחנו שוב בבחירות, הפעם לכנסת ה-22. התוצאה, נתניהו שוב מקבל מנדט מהנשיא להרכיב ממשלה, שוב לא מצליח אחריו, גם גנץ נכשל במשימה, וכך הגענו לבחירות לכנסת ה-23 שהולידו ממשלת אחדות. מזל טוב. אבל האחדות נשברת אחרי שנה, לא עבר תקציב, ולכן הכנסת מתפזרת, והופ! נתראה במרץ 2021 להקרנת הסיקול הרביעי של הסתירה הפוליטית התורת השבחים, בחירות בישראל. ברצינות רגע, אנחנו בלופ אבסורדי. התפזרות הכנסת, כלי עבודה הכרחי שמאפשר למערכת השלטונית כרטיס יציאה ממצב של קיפאון פוליטי, מובילה אותנו בעצמה לקיפאון פוליטי. מה עושים? מתקנים את החוק. בשני מקומות מרכזיים. הראשון הוא פיזור הכנסת בהיעדר תקציב. זה פטנט ישראלי ייחודי שלא קיים בשום דמוקרטיה בעולם. הוא נולד ב-1992 יחד עם הבחירה הישירה שליוותה אותנו לכמה מערכות בחירות. מהבחירה הישירה נפטרנו כבר ב-2001, וטוב שכך, אבל פיזור אוטומטי של הכנסת כשאין תקציב נשאר. וזה לא טוב. קודם כל זה מייצר סחטנות. רגע לפני העברת התקציב, סיעות הקואליציה יכולות לתפוס את הממשלה, אתם יודעים איפה, ולאיים שיצביעו נגד התקציב ויובילו לבחירות אם לא ייתנו כך וכך כספים לכאלה וכאלה מטרות. אבל הבעיה המרכזית עם החוק הזה, הוא פשוט איבד מהעוקץ שלו. כוונת המשורר מחוקק הייתה לאיים על חברי הכנסת עם שוט. לא תאשרו תקציב? שלח אתכם הביתה. הנחת היסוד הייתה שחברי הכנסת מעדיפים להמשיך בעבודה שלהם בכנסת כמה שאפשר, ולא להסתכן בבחירות שבסופן הם עלולים לא להיבחר מחדש. בפועל, וקיבלנו את ההוכחה לזה ממש עכשיו עם היציאה לבחירות הרביעיות, זה כבר לא מזיז להם. עוד בחירות, פחות בחירות. זורמים. יותר מזה, יכול להיות שאם לא היה קשר בין התקציב לפיזור הכנסת, היינו סוף סוף זוכים לתקציב לראשונה מאז מרץ 2018. בקיצור, זה מנגנון שצריך לבטל. התיקון השני שנחוץ הוא בחוק להתפזרות הכנסת. יש שם סעיף בעייתי שמאפשר לכנסת לפזר את עצמה עוד לפני שמוצאו כל ההליכים להרכבת ממשלה. נניח, סתם כי לחבר כנסת שלא הצליח להרכיב ממשלה עם המנדט שלו, לא מתאים להעביר אותו לחבר כנסת אחר. זה בול מה שקרה אחרי בחירות אפריל 2019. אם הסעיף הזה לא היה קיים, המנדט היה עובר מנתניהו לחבר כנסת אחר. כנראה גנץ, ותיאורטית, יכול להיות ששיטפון הבחירות היה נבלם כבר אז. גם את החוק הזה צריך לתקן. מנגנונים לפיזור הכנסת הם כלי דמוקרטי חשוב, אבל כשהם הופכים לכלי פוליטי שמשתק את המדינה, חייבים לעשות בהם שינוי.